שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 15 בפרק מילולי 2 בבחינת סתיו 2019. אז יש לנו פה סוג מסוים מיוחד יותר נכון של השלמת משפטים, אנחנו פשוט צריכים להשלים חלק, אין לנו להשלים כזה באמצע, אלא ממש להשלים את ההמשך. אוקיי, אז בואו נבדוק את התשובות. בניגוד לחששות הממשלה, התברר שתושבי האזורים שנקלטו בהם שידורים אלה היו שבעי רצון ממצבם יותר מתושבי האזורים שנקלטו בהם שידורים מקומיים בלבד. אוקיי, אז אנחנו רואים פה שיש פה את המילה בניגוד, ואז אנחנו רואים שבאמת יש פה ניגוד לתחזיות הממשלה. הם פחדו שדווקא האזורים שיקלטו שידורים במדינות זרות, הם התקוממו. ולכן תשובה זו היא תשובה מתאימה. כאמור, בגלל המילה בניגוד. תשובה מספר 2. בעקבות זאת לא התפלו אנשי הממשל לגלות שבקרב תושבי האזור שנקלטו בהם רק שידורי טלוויזיה מקומיים, התפתחה תסיסה נגד המשטר. זה דווקא כן היה מפתיע, הם כן היו אמורים לקבל התפעלות, למה? כי הם בעצם ציפו שדווקא אלה שיקבלו שידורים זרים, הם אלה שהתקוממו, בעוד שאם הם לא יקבלו שידורים זרים, אז הם לא אמורים להתקומם, כי הם לא אמורים לראות שהדשא של השכן ירוק יותר. ולכן תשובה 2 נפסלת, ואולם התסיסה הזו שהתפתחה באזורים שנקלטו בהם השידורים מן השכנה ממערב, לא הביאה את ממשלת מזרח גרמניה לידי הכרה בעובדה שאין סכנה של ממש בחשיפת נתיניה למידע מן החוץ. משפט זה אינו הגיוני, כי יש תסיסה עזה, התסיסה עזה היא מסבירה למה מלכתחילה הממשל לא רצה לחשוף את השידורים הזרים לתושבים שלה. המילה בניגוד כאן לא מתאימה, ובטח שלא ההכרה שהם הגיעו שאין להם צורך לחשוש, כי יש להם צורך לחשוש, הייתה תסיסה עזה. כפי שחזתה הממשלה, תושבי האזור שנקלטו בהם השידורים במערב גרמניה נטו לראות את ממשלתם באופן חיובי יותר מתושבי האזור שלא נקלטו בהם השידורים האלה. גם זה לא נכון. הממשלה חזתה שבאזורים שבהם נקלטו השידורים תהיה תסיסה כלפי הממשלה, כי הם יראו שבעצם הממשל בצד השני הוא טוב יותר, ולכן התקוממו נגדם, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר אחת. וזה הכל.